הזמן זז לאט אבל כולם במרוץ, ניירת מצטברת, אף אחד כאן לא חרוץ, חולמים לטוס למקום אחר מכאן, ואז מתעוררים ומבינים שזה בזבוז של זמן. המזמן, לה לה לה, להתקבל לעבודה כאן זה לא עניין בכלל. המזמן, לה לה לה, כולנו ביחד, זה מצוין, וכל השאר זה סתם בלה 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 בלה. כל יום קורה פה משהו לא קטן, אין רגע דומם, רק צחוק ובלגן. מנהל עצבני, רואה חשבון עם שפם, זה הבית השני, כולנו כאן. המזמן, לה לה לה, להתקבל לעבודה כאן זה לא עניין בכלל. המזמן, לה לה לה, כולנו ביחד, זה מצוין, וכל השאר זה סתם בלה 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 בלה. שלום, בוקר טוב. הלכתי מפתח. שוב אתם? בוקר טוב. מה אתה עושה? מה אתה עושה? תגיד לי, מה זה השרוריה הזאת? קיבינימט תלך? מה זה כל המסמכים שלי? מה זה? תראה כל הרוס, תלך מפה כבר, תלך קיבינימט תלך, כסמק. אני חושב שהיא תופתע. יש לי הולדת היום, איזה כיף לי. זה אני, אסנת. ביי. נעים מאוד, אני אלימלך. לפתוח לי את הדלת? תודה. תודה. טוב, אני צריך שתחתמי פה גברת. בבקשה. יודעת מה, אל תחתמי. זונה. לקחת לך שוקולד. אתה בחור גדול, גדול, אתה צריך להרפות, תרפה את הגוף, תרפה, תרפה. אתה רוצה שנו? די, תפסיק לדבר כבר, אתה משעמם אותנו, די, די. תראה מה עשית לדפנה. אף אחד לא שם עליי בעבודה הזאת. אני רוצה להתפטר. בבקשה. מי אתה? תראי מה הבאתי לך, תראי כמה שוקולדה. שוקולדה כזאת, שוקולדה כזאת. תפרסמי את זה.
קפה שתוכה, אתה יודע את זה? וודקה. מה, לא מצחיק? לא, לא מצחיק, לא. סתם, סתם. בוקר טוב. העליות במדד הם בעצם הובילו אותנו חבר'ה? חבר'ה? כמו שאתם רואים, אני נעל אחת. מי לקח לי את הנעל? מי? נעמה? אסנת? מי? כמו כן, יש היום ערב צוות ביי. מה הנעל שלי עושה פה? אוי, למה? שרגא! והם חושבים שאני אשלם על הבורקסים האלה אני! ואז אמרתי לו, שתוק, אידיוט. יאללה, בואי. זה שרגא? Can buy me love, love, can buy me love. Can buy me love, love, can buy me love, can buy me love. Oh. תרדי כבר, אסנת, תרדי. ואני חושב הכל שוב הפסידה. סע כבר!